סרי, אני מתחיל תנועה כיוון ע"ח, אני אפגוש שם את הכלבנים. תגיד לי רק שחברת על השתי ניידות של המגב לטובתנו. אנחנו מתחילים תנועה, כל השיירה של הרכבים. אני אעדכן אותך שאני נכנס לרחוב, אנחנו נכנסים משתי רחובות במקביל. הרוביקון בא מולי, אנחנו נחסום אותה גל. יאללה, רד אליו, ניתאי. בוקר טוב, משטרה, מה שלומך? מה השם? אתה כרגע עצור. כל מה שתגיד ישמש כנגדך, אם ענות מלהשיב השאלות, תשמש כראיה כנגדך. מבין? בוקר טוב, משטרה. יש פה עוד אנשים? סטאפ, מבחינתנו כולם מרוכזים פה. ניטה יטה איתו בדיוק לא זז, ברניים השני גם לא זז. יאללה יופי, מה יש פה? כסף. אחי, אני מציק לנו. תסתכל על זה. זה לא מעט זמן. פה בעל, זה...